אליו אברהם ויומר הנני, ויומר קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק ולך לך אל ארץ המוריה והעלהו שם לעולה על אחד הערים אשר אומר אליך. וישכן אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו ויקח את שני בניו איתו ואת יצחק בנו ויבקע שעת לעולה וילך אל המקום אשר אמר לו אדוני. אבא, יש בעצים, היה עשה לעולה. וישא אברהם את עיניו וירא את המקום ויאמר אברהם אל נעריו שבו לכם פה עם החמור ואני והבנער אליך עד כה חכה לי שם רגע יצחק שלי בני אובי מיד אשוב אליך ויקח אברהם את עיניו ויקח בידו את האש ואת המחלת. הנה מרגיש את הרוח הזורמת כאן מתוך האדמה זרימה של כוחות מופלאים ויומר כוחות לקדש שמיים עד אין קץ אשר מכאן בשדה המכפלה מתחיל תיקון העולם. כך למדתי מאדם הראשון, נתת לי זרע צדיק וקדוש כדי שיקדש שם שמיים בעולם. ועכשיו אתה מבקש שאקריב אותו לכבודך? למה? אשר ויעמוד אל יצחק בנו ויעשב אותו על המזבח ממעל לעתים וישלח לא את ידו. אין בליבי טענה תלונה חלילה, מאמין אני בך אלוקיי אמונה שלמה, אוהב אני אותך יותר מכל, בלב שלם אעקוד לך את בני אהובי יצחק שלי ילדי הצדיק. בלב שלם תודה לך השם שנתת לי אותו, תודה לך אנא השם תן בליבי אהבה גדולה אליך שישמור מצוותיך וחוקותיך כראוי, תן בי נאמנות אליך השם מכאן בשדה המכפלה עומדות רגליי ותפילתי אליך אלוקיי זועקת ועולה. השם חבר אותי אל הכוחות המופלאים הזורמים כאן מתוך פתחו של גן עדן, תן בליבי הכוח לקדש את שמך בעולם, תן בליבי כוח והעלהו שם לעולה על אחד הערים אשר אומר בו. בוא בני אהובי, בוא ונמשיך ללכת וקרוב נגיע לסוף הדרך. ויקח את שני נעריו איתו ואת יצחק בנו ויבקע שעת לעולה ויקום וילך אל המקום אשר אמר לו אדוני. ביום השלישי ויישא אברהם את עיניו וירא את המקום מרחוק ויאמר אברהם אל נעריו שבו לכם פה עם החמור ואני את הלב במראה מאורפל שחוזר מתהומות הכאב. הנה שוב הם בדרך אל העקדה, דמות אב זקן ובנו האהוב לידה.
הוא אוחז בחוזקה יד ילדו, לא עוזב, ושוב הם הולכים יד ביד, לב בלב. אם אוהבת נותרה שם לבד בוכייה, מנגב עולים הם לארץ המוריה, פוסעים הם בשביל חתחתים לא כבוש, ולפתע עומד בדרכם שטן הייאוש, והאב לא עוצר, בגבורת אלוקים הוא חמוש, והבן משתאה ולומד מאביו הנחוש. ויצעק אז לפתע הבן, בוא מה אבא מהר, מישהו שוכב כאן בדרך בליבו כדור בוער. מי הוא זה אבא? מדוע ישכב בדממה? מי זה קיבע את עיניו הטובות ועל מה? בני יקירי, מזרענו הוא, הנבחר מכל העמים, בישמעאל יילחם באחרית הימים. אלעזר שמו, צדיק טוב לב, הסימנים ברורים. הוא ראה לידו עוד ילד מתוק מת וזוג הורים. כמותם אלפים אלפים פזורים בערים, הבית מסביב כולם לפידים בוערים. ויזעק אז יצחק זעקה מרה וגדולה, אלוקים הנראה לו עמו לעולה. אבי, האם אלפי שנים אחרי שנעקדתי בהר ימשיך להיעקד על הארץ עמי היקר? כך שאל יצחק, והד קולו נישא ברוח היום, ושאלתו ירדה ונקבה עד התהום. בוא בני, בוא אחריי למקום שמעניק כוח מיוחד, וימשיכו שניהם בדרך כאיש אחד בלב אחד. והולכים האב והבן מן השחר ועד אפלה, ובחצות ליל יבואו אל שדה המכפלה. הנה שלהבת מתוקה מהבהבת באור יקרות, ורב ענב צדיק מלאך שפניו בוערות, וגיבור מלחמה שמקים את עמו מאפר, ורבים וטובים עד כי חדל המספר. שוב ילך אברהם אל הצד ויעמוד בתפילה, ליראת אלוקים שתגבר לאמונה גדולה. בני, אז אמר לי יצחק אברהם בדם השליש, גלויות יגלה זרענו וישוב יעלה ויוריש, וארץ בדמה יקנה כי החרב תשקל, והשם את אישי ישראל באהבה וברצון יקבל. וממך עולתי התמימה, קורבני המושלם, ממעשה עקדתך אהבת אלוקיך ילמדו כולם. אבות, אמהות, ילדים וילדות מזרענו יעקדו באהבה נוראה על מזבח ארצנו. שם השם ינשא אל שפתותיהם בקול צלול וחד, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אך יצחק עוד דומע, מתי יבוא הקץ לצרות? מתי יגיע סוף לסבל הנמשך דורי דורות? בוא יצחק וראה, נמשיך צפון על העתיד, ונראה במו עינינו התגשמות חזון דוד. אז עם שחר עולים צפון האב והבן, ופתאום כאב חד מפלח, זה לא ייתכן. מי שם נלחם בחזון המלך דוד? מי שם נלחם בחזון יותר מתמיד? הן זרעי כה קדוש, נעקד לקדש שם שמיים, ומנגד חלאות מעיזים לפשוט פה טלפיים? ויחבוק אברהם אל ליבו את יצחק בחוזקה, סוף הסרט קרב בני, הסר מועקה, השם לא יפקיר את בניו, גאולתם קרובה מתמיד, יוסרו הפושעים וינהיג אותם צמח דוד. יצחק בו, את כל הקדושים נאסוף אל ההר, נתפלל שם לשם שיגאל בדרם יהיה מאוחר. ויבואו האב והבן אל ההר ויקימו מזבח, והעולות הם הקדושים עצמם, ויעל מכוח הריח. וידע אברהם שלהם גדולה משלי, הם הקריבו ממש, וישא את קולו ברמה, מהדהד בין חורבות המקדש, בשם כל הקדושים שבכל הדורות, בשם הילדים היתומים, בשם האלמנות, בשם החיילים הגיבורים שהופקרו נבגדים על ידי המושחתים המרחמים על הערבים, בשם התוארים שנלחמו לקדש שם שמיים, בשם כל אחינו האהובים באי באש ובמים, בשם האימהות שליבן נקרע מגעגועים, בשם האבות השכולים, הבוכים והדומעים, בשם המגורשים שליבם נשאר בכל הים, בשם היישובים המחכים שישובו בנים לגבולם, בשם ערי השומרון המהממים באופיים, בשם ערי חברון החובקים ילדיהם באהבתם, בשם מרחבי הנגב המופלאים, מדבריות אל, בשם הגליל הקסום, בשם עמק ישראל,
בשם הכינרת אהובתנו, בשם הגולן השופע לעד, בשם הכרמל הירוק, בשם הגלבוע, בשם הגלעד, בשם מואב ואדום ובשם החרמון, בשם בקעת הירדן, בשם הרי הלבנון. אנא השם, הווה לעמך גאולה ושלח בן דוד. אנא השם, בני מקדשך על הר מור ואויביהם תשמיד. אנא השם, החיה את מתי ישראל. אנא השם, שלח נעלינו גואל. הבוס הגדול, השר הבריטי של המזרח התיכון, הלורד מוי. בדיוק, הרשע הגנושה הזה היה יכול להציל מיליון יהודים, הוא רצה צבאי. מה יעשה במיליון יהודים? הוא אמר. אם השער סגור אין כותב את השער... הוגים אותו את הנבל. נמצא לא רחוק מארץ ישראל, במצרים. אתנו תשיג אותו. בוא אליהו, הנה הוא פה. פקד! וואלה, מתוכן! תתתתתת! היי, נפצעתי! אליהו, אליהו! אליהו! יאללה, גם הזמין! בשם הצדק העליון נשא אליהו חכין דבריו בבית המשפט המצרי בריטי והפך מנאשם למאשים. אתם מאשימים אותנו ברצח הלורד מוין? אנחנו מאשימים את הלורד מוין ואת הממשלה שייצג ברצח מאות ואלפים אחינו ואחיותינו. אנו מאשימים אותו בגזלת מולדתנו ושוד רכושנו. היכן החוק שלפיו צריך לשפוט אותם על מעשיהם? אנוסים היינו לקחת את החוק לידינו.
באיזו זכות מאשימים אתם אותנו? בזכות העמידה שלכם על דם פני עמנו? אליהו חכים ואליהו בית צורי הועלו לגרדום בכלא המצרי בח' בניסן תש"ה, ובפיהם שירת התקווה. הצבי ישראל על במותיך חלל, איך נפלו גיבורים. אל תגידו וגעת, אל תבשרו בחוצות אשקלון. פן תשמחנה בנות רשתים, פן תעלוזנה בנות הראלים, מדם חללים לחלב גיבורים. קשת יונתן לא נסוג אחור, וחרב שאול לא תשוב ריקם. שאול ויונתן הנאהבים והנעימים בחייהם ובמותם לא נפרדו. מנשרים קלו, מאריות גברו. בנות ישראל אל שאול בחינה, איך נפלו גיבורים לתוך המלחמה. יונתן על במותיך חלל, צר לי עליך אחי יונתן, נעמת לי מאוד, נפלאתה אהבתך לי מאהבת נשים. איך נפלו גיבורים ויובדו כלי מלחמה. בהתקדש עלינו יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, אבלנו כבד, דמעותינו חונקות, זוכרים אנו ביראת כבוד את קדושינו הגיבורים, שדמם נספק באדמה, דמם המים נספק באדמה המלט, והיו לבטון תקומתנו. בכ"ג בניסן תשנ"ח, במלאת 5 שנים לתהליך אוסלו, יצא דוב דריבן יחד עם חברים לסלק ערבים נתעבים שפלשו לאדמותיו בחוות מעון. דוב היה מושא להערצה, דמות מופת של עיקר ובוקר עברי, המחובר לכל אבן, מעיין ושביל בערי חברון, בהם גדל כל חייו. היה זה מערב מתוכנן של משפחות ערביות היושבות בכפר העברי הגזול קירמל, כרמל כמובן. הם התנפלו על דוב מכל עבר ורצחו אותו באכזריות המאפיינת אותם. את הדגל יוריד אדי דריבן, אבא של דוב, השם יקום דמו. אדי, שיבדל לחיים טובים וארוכים, מיישב במסירות מזה שנים רבות את הפרבר המזרחי של חברון, הלא הוא אזור התעשייה של קריית ארבע. להורדת הדגל לחצי התורן, הקהל יעבור לדום. עמוד, דום. עמוד, נוח. תפילת אל מלא רחמים מפי יוסף ליבוביץ', השם ישמרו ויחיו, שבנו אהובו אהובנו סמל ראשון אלעזר שמאי ליבוביץ', השם יקום דמו, נפל בי"ז באב תשס"ב, ערב יום הולדתו ה-21, מכדורי הערבים המרצחים יימח שמם, בשובאל שליד כרמל, בדרכו מבסיסו לביתו בחברון. יחד עמו נפלו, נרצחו, הרב יוסף דיקשטיין ורעייתו חנה ובנם שובאל, השם יקום דמה. בנופלו ציווה לנו שמאי אלעזר את תורשת יוטה, אשתמוע, דהריה, חברון, וארצנו כולה לנצח. אל מלא רחמים שוכן במרומים, ארצנו
המנוחה נכונה על כתפי השכינה במעלות קדושים טהורים וגיבורים כזוהר הקריאה מהירים ומזהירים לנשמות חיילי צבא ההגנה לישראל משמר הגבול, משטרת ישראל, קהיליית המודיעין ושאר כוחות הביטחון שנפלו במלחמות ישראל בפעולות הגנה, תגמול וביטחון ואת מילוי תפקידם ולנשמות כל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם ולנשמות כל הקדושים שנרצחו על ידי הערבים שחירפו, הקדושים שחירפו נפשם למות על קדושת השם ובעזרת אלוהי מערכות ישראל הביאו לתקומת האומה והמדינה ולגאולת הארץ ועיר האלוהים בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמתם לכן בעל הרחמים יסירם בסדר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור החיים את נשמתם אדוני הוא נחלתם בגן עדן תהה מנוחתם וינוחו בשלום על משכבם ויעמדו לגורלם לקץ הימים ונאמר אמן אמן למה יאמרו הגויים, איה אלוהים, היוודע בגויים לעינינו, נקמת דם עבדיך שפוך, והשב לשכנינו שבעתיים אל חיקם, חרפתם אשר חרפוך אדוני. נר נשמה, לפיד גבורה, כ"ו בניסן תשס"ב. ואעבור עלייך, ואראך מתבוססת בדמייך. דם מאות אחינו זועק מן האדמה. במלון פארק בנתניה עדיין לא יבש הדם. סוף סוף יוצאים חיילינו למבצע בערי יהודה ושומרון, מבצע חומת מגן. שלי. ג'נין, כן צרעות, ממנו יצאו רוצחי מאות יהודים. חושך סמיך של סוף הלילה עומד באוויר. מחלקת הסיור של גדוד 51 גולני לא מודעת לכך שהיא פוסעת אל תוך מערב ערבי. לפתע ניתחת עליהם אש תופת. הכל נסוגים למחסה. לבד מאחד החבר'ה שנפצע ונופל. לחובש המחלקה, שמואל עקיבא וייס, ברור מה עליו לעשות. תחת אש כבדה הוא רץ אל חברו להצילו. כדורי האויב הערבי משיגים והוא נופל. בהלווייתו נתנה אמו שיעור לכולנו באמונה באשר ובאהבת אשר. במילותיה החצובות מכיסא הכבוד. אני מודה להשם על כך שהיו לשמואל חיים יפים ומלאים. אני מודה להשם על הזכות שהייתה לשמואל להילחם בכבוד ומתוך הזדהות על הארץ הזאת, זכות שמיליונים מבני עמנו לא זכו לה. יעלה הנר על ידי הוריו של שמואל עקיבא, השם יקום דמו, הרב אריה וציפורה וייס, השם ישמרם ויחיים, הממשיכים בגבורה מופלאה לגדל את ילדיהם ונכדיהם לאהבת השם, לבניין וליצירה בארץ הטובה. בנפילתו ציווה לנו שמואל עקיבא את תורשת ג'נין
שהעיר העברית הקדומה אין גנים לנצח, ואת השיבה לגנים וקדים שנחרבו ברשעות. וכעת נשמע דברים לעילוי נשמות הקדושים מפי מורנו ורבנו הרב דוב ליאור שליטה, רב העיר. נכבד וקדוש, תושבי העיר הזאת, אורחים נכבדים ומשפחות השכולות, שאנחנו התאספנו פה הערב לעצרת אזכרה, להעלות את זיכרונם ולכבד את זכרם עבור כל מה שעשו למעננו, כדי שנוכל להמשיך ולחיות ולהתקיים במקום הזה. הייתי אומר שלמעשה זה לא רק משפחות שכולות, הייתי אומר שכולנו בבחינת משפחה אחת, רק הקרבה לחללים היא מדורגת. יש משפחות שהבנים, יש אבות, יש אחים, יש בני דודים, יש שרק, כמעט קשה למצוא משפחה שאין לה איזשהו קרוב שמסר את נפשו למען המשך חיינו במקום הזה. כשעושים עצרת זיכרון לזכרם של הנופלים, הייתי אומר שיש לפצל את המסקנות ואת הלקחים לשני כיוונים. קודם כל, אם אנחנו מדברים להנציח את זכרם ולכבד אותם, צריכים לדעת שהמטרה של מנה עם עשרות נפשם, וזה לא משנה אם הוא היה בכוחות הביטחון, שהוא נלץ להגן ולהילחם על הגזרה, על היישוב, על אותו מקום שהופקד עליו, או שיהודים שנפגעו על ידי המרצחים השפלים מתוך מערב, כולם נפלו בידי האויבים השפלים, ועל ידי מידתם המשיכו ואפשרו לנו את המשך החיים. והיות והם מסרו את נפשם למען חיינו בארץ הזאת, המטרה הזאת שלמענה הם נלחמו, היא צריכה להיות יקרה, היא צריכה להיות נכבדה לכך שנדע להעריך אותה נכונה ולשמור עליה ולהגן עליה. ואם חלילה ישנו מצבים שאנשים להוטים להסגיר חבלי ארץ לידי האויבים עם אשליה מטופשת שבצורה כזאת ישיגו איזשהו שלום מדומה, זה ההפך מכיבוד זכרם. אם הם מסרו את נפשם, אנחנו צריכים להמשיך את אותה הדרך, לכבד את היקר שלהם בזה שאנחנו ממשיכים את יישובה של הארץ, את ההיאחזות בה, את הבנייה, את ההתפתחות בכל תחומי החיים שניכר בהם סימני חיים. בצורה כזאת מכבדים את זכרם, ולא על ידי כל מיני ריציון שמרצים את המרצחים השפלים כאילו שניתן לרצות אותם במשהו. אבל בפן השני, לא פחות מכן, הוא חשוב. כיצד שאנחנו שנשארנו חיים בזכותם מתמודדים עם המציאות הקשה שאנחנו נמצאים בתוכה. אנחנו השבת אמורים לקרוא פרשת אמור. היא עוסקת בתחילתה בממדם של הכהנים, מורי התורה בעם ישראל, שהתורה הזהירה שהם צריכים להתעסק רק עם החיים, על כל נפשות מת לא יבוא. אם נפטר לו קרוב, אז אם זה משיבת הקרובים, מותר לו להתאמם, מותר לו להתעסק בזה. שאר המתים, הכהנים, הם עוסקים בחיים, התורה היא תורת נצח,
אחד מיסודי אמונה שלנו זה תחיית המתים. המוות זהו סיוט זמני שאנחנו משלמים בעטיו של, של חטאו של אדם הראשון. אבל מכהן הגדול באה דרישה אלוקית ומן המקדש לא יצא. אפילו אם נפטר לו, האבא שלו, האמא שלו, והקרובים ביותר אל האדם, הוא ממשיך את שליחותו הציבורית, הוא ממשיך את עבודת המקדש, הוא שליח של כלל ישראל, שאין בכוחם של יסורים פרטיים להעיף על גודל משימתו האלוקית, שהוא צריך להיות לשרת את כלל ישראל. והוא ממשיך את העבודה, למרות שעבודת השם צריכה להיות בשמחה. לא נגזים לנאמר שהציבור שלנו בכלל, ובעיר האבות בפרט, הוא בבחינת כהן גדול, ומי ששייך למאבק על המשך היאחזותנו בארצנו הקדושה. הרי החללים שנפלו מהיישוב פה, וגם בשנה האחרונה, שני בחורי חמד, אחיקם ודוד, שביות תת בתיבת, נפלו בני אבלה שפלים, לא רחוק מפה, כעשר דקות, כרבע שעה מפה. הרשעים לא הסתפקו בשפיכות דמים, בזמן הקדום, הם ממשיכים. הם ממשיכים כל יום לפגוע בעם ישראל, מלא במקום הזה, בשאר המקומות. נבצר מהם לבצע את זממם, אבל לא שחל איזשהו שינוי בהתייחסות שלהם לקיומה של האומה הזאת במקום הזה. זה רק כוחות גדולים, מי שמאמין בשיבת עם ישראל ארצו, מתוך עומק אמונותינו שהוא צו אלוקי, וירישתם אותה וישבתם בה, ושהארץ הזאת שייכת אך ורק לעם ישראל, וארץ ישראל זה אחת המצוות שנקנית ביסורים, מי שיש לו כוחות הנפש, הוא יכול להמשיך למרות כל היסורים, למרות כל ההתנכלויות, למרות כל המצב הקשה, ולמרות החולשות שמגלית הנהגת המדינה ביחס לארץ ישראל וביחס למיישבי ארצנו בכל ליבה ובכל נפשם. הייתי אומר שהציבור כולו הוא בבחינת כהן גדול ומן המקדש לא יצא. שחלילה שאנחנו לא נאבד את אמונתנו ואת כושר עמידתנו גם במצבים קשים, כמו שחלילה אם יש מלחמה ומישהו מהפלוגה נפצע, שאר החיילים ממשיכים במשימה, כי הם יודעים שאם יפסיקו, אז האויב כבר ניצח. אנחנו יודעים שאנחנו מוקפים אויבים, מתנכלים לנו, על עמנו פה ובשאר מקומות בארץ, ושום דבר לא יכול לרצות אותם. השגחה אלוקית מחזירה לעם ישראל את הכוח, וההנהגה שלנו איננה מנצלת אותו. חושבים שמהפרעים האלה אפשר לעשות איזשהו הסכם, אפשר לעשות איזשהו שלום, הם לא שווים את הנייר שהם חותמים עליו. אנחנו צריכים להמשיך, אם אנחנו רוצים לכבד את זכרם של הנופלים, שנפלו אם בעשור האחרון, אם לפני 50 שנה, אם לפני 60 שנה, כל הדורות הקודמים שמסרו את נפשם למען קיומה של האומה, וכל אלה שפעלו למען הגנה על היישוב שחדש את נעוריו, במרחבי עת זאת, להמשיך במפעל התיישבות, להקים עוד יישובים, עוד מחזים, ולבנות ולבנות, ולחנך את הילדים לאהבת תורת ישראל, לאהבת הלאום ולאהבת ארצנו הקדושה. אם אנחנו נמשיך בדרך הזאת, ולא ניפול ביוש, ולא בחושת הדעת, ולא ברפיון רוח, בזה אנחנו מכבדים את זכרם של הנופלים. אם חלילה אנחנו נזכיר את הארץ שהם שפכו את דמם לידי הפראים תמורת פיסת נייר שהם לא שווים אותה, אז זה זלזול בכבודם. וכל הדיבורים על הנצחת זכרם, אם עושים את ההפך בפועל, אז זה דברים מן השפה ולחוץ. ברוך השם אנחנו נמצאים פה עם ציבור בריא ברוכו, למרות כל הקשיים שהוא עבר עליהם, הוא ממשיך באותה דרך ולאותה מטרה שהנופלים נפלו למנה. אנחנו שמאמינים בהשגחת השם, אנחנו מתפלים שאותה תפילה שאנחנו אומרים את זה בימי הצום, אבינו מלכנו, נקום לעינינו, נקמתם עבדיך שפוך, שהדבר הזה יתקיים בקרוב בימינו, שהקדוש ברוך הוא ינקום את דמו באמצעות עם ישראל, באמצעות צבא ישראל, כמו שהפסוק אומר, ונתתי את נקמתי באדום ביד עמי ישראל. הלוואי שנזכה באמת להנהגה
אמיתית שאכפת לה מטובתו של עם ישראל, מכבודו ושלומו, ואכפת לה מכבודה של ארץ ישראל. מהשמיים נותנים לנו את האמצעים, אלא יש פה חלושים שלא יודעים איך ליישם את זה. אנחנו מקווים שלא ירחק היום שתתקיים הנבואה האחרונה של משה רבינו, מה שהוא מסיים את שירת האזינו: הרנינו גויים עמו, כי דם עבדיו יקום, ונקם ישיב לצריו, וכיפר אדמתו עמו. אנחנו מקווים שזה יהיה במהרה בימינו, ושתהיה במידת הרחמים ולא במידת הדין, שנזכה באמת לניקיונה של ארצנו כולה, והחלת ריבונות של עם ישראל על כל מרחביה, ושהילדים בעיר אבות יוכלו להסתובב חופשי, ללא כל פחד איום של איזשהו נוגש, של איזשהו רשם מפה או שמה. נקווה שזה יהיה בקרוב ימינו, ונשמותיהם של כל הנופלים תהיינה צרורות בצרור החיים, ויקומו לגורלם לקץ ימים. אנחנו שמאמינים בשירות הנפש ובתחיית המתים, יודעים שעם כל הצער שמתלווה פרידת נשמה יקרה מתוך המשפחה, ואנחנו יודעים שזהו פרידה לא לנצח, זו פרידה זמנית, הוא עבר למתכונת חיים אחרת, אבל הוא נמצא בגזעים רומים, ויקום לתחיית המתים בקרוב בימים. והשאר
והשאר יסופר בתולדות ישראל. לכל עיר, לכל כפר ולכל יישוב או קיבוץ, לכל מושב או עיירה בארץ הזאת, ישנו מגש כסף משלו. ובמגש משובצים יהלומים ואבנים טובות ויקרות. במגש נשקפים פניהם היפות של חיילינו הגיבורים. ובמגש נשקפים פניהם המיוסרות של אבות ואמאות, בנים ובנות שבשר נקרע מבשרם, ובדם ליבם ממשיכים בחייהם כאילו בשגרה. גם לנו מגש כסף שאין בו עוד מקום לשבץ אבנים טובות, ואלו אבניו. אליהו אבו שדיד, שלמה אונגר, נחמה אונגר, הרב אברהם אורלנסקי, הרבנית ינטל אורלנסקי, נוח אימרמן, אהרון אפשטיין, שמחה ברוידה, זאב ברמן, שמואל ברנשטיין, יעקב גוזלן, משה גוזלן, אהרון גוטלבסקי, אשר גוטמן, חווה גוטמן, שמואל רוזנהולץ, יעקב רייזמן, משה רייזמן, משה ריפס, אהרון שיינברג, אברהם שפירה, משה גולדשמיט, משה גרוז'ינסקי, לאה גרוז'ינסקי, יעקב גרוז'ינסקי, זאב גרינברג, אסתר גרשון, בן ציון גרשון, זהבה גרשון, אליעזר דובניקוב, פנינה דובניקוב, הרב צבי דרבקין, בנימין הורוביץ, צבי הלר, יעקב וקסלר, זלמן וילנסקי, אליהו חייקל, ישראל חייקל, צבי פרוימן, הרב מאיר קסטל, חיים קרסנר, ישראל קפלינסקי, ישראל קפלן, אסתר חנסון, הרב חנוך חסון, הרבנית קלרה חסון, שלמה יגל, אברהם ייני, וידה ייני, שמעון כהן, בצלאל לייזרובסקי, ישראל לייזרובסקי, אלימלך ליכטנשטיין, דוב ליפין, דבורה לייזרובסקי, שרגה מייטבסקי, נחמן סגל, מנחם סגל, אליעזר דן סלונים, חנה סלונים, אהרון סלונים, בצלאל סמריק, ניסחן דרוב, אלתר פלאג'י, אלתר שר. הנופלים לאחר שחרור העיר חברון: סגן דוב אטינגר, אסתר אוחנה, יהושע סלומה, חנן קרוטיימר, גרשון קליין, יעקב צימרמן, אליה זאב, צבי מנחם גלט, שמואל מרמושטיין, סמל ראשון רם סורק, סמל ראשון שמואל גרש, סמל ראשון יובל עזרא טוטנג'י, אשר אהרון גרוס, מרדכי לפיד, שלום לפיד, שרית פריגל, רפאל אפרים יאירי, מרגלית רות שוחט, הרב אמירם עולמי, אפרים איובי, רב סרן עוז טיבון, סמל יניב שימל,
נחום הוס, יהודה פרטוש, ארז שמואל, ברוך קופל גולדשטיין, תורי אברהם אלברט מורלי, הרב אליהו שלמה רענן, דני ורגס, רס"ר דורון בן זיקרי, ליאון הולץ, שלהבת חיה פס, יחזקאל מועלם, רינה דידובסקי, אליהו בן עמי, דוד כהן, רב פקד פטריק פרץ פרג', הרב שלמה שפירא, תוראי יגאל גרמן. סמל ראשון יצחק בוניש, המח"ט אלוף משנה דרור ויינברג, סמל ראשון אלכס צוויטמן, סמל ראשון ישעיהו דודוב, סמל ראשון נתנאל מחלוף, סמל שני תומר נוב, רב טוראי גד רחמים, רב פגד סמיך סוידן, סמל ראשון דוד מרקוס, סמל ראשון איגור דרוביצקי, סגן דני כהן, סמל אלכס דוכן, סמל מאור חלפון, רב טוראי קרן יעקבי, נתנאל עוזרי, סמל ראשון יעקב נהים, רב טוראי רונלד בר, רב טוראי אסף ביטן, סמל ראשון תומר רון, סמל ראשון מתן גדרי, הרב נתן הורוביץ, הרבנית דינה הורוביץ, גדי לוי, דינה לוי, אריה חורי, אבי סבג, אביחי לוי, אביעד מנצור, יוסי שוק, סמל ראשון דוד רובין, רב טוראי אחיקם עמיחי, תושבי קריית ארבע חברון שנפלו במקומות אחרים, אפי אונגר, ירון אונגר, איגור גורגול, החייל גדי מרשה, סמל ראשון אמיר מנצורי, סמל שמואל עקיבא וייס, אריה חורי, חווה וקסברג, סמל ראשון שמאי אלעזר ליבוביץ', תלמידי ישיבת ניר, סמל שלמה סלומוביץ', רב טוראי מרדכי ינאי, רב טוראי משולם שוורץ, טוראי מרדכי פוירשטיין, רב טוראי הרב צבי גלדברט, תלמידי ישיבת שבי חברון, רב סמל אריה אברמזון, נפלו בעת מילוי תפקידם, השוטר סמל שני שמעון דנה, טוראי חיה קהלני, סמל יובל שטקל, השם ייקום דמם. מאה 154 קדושי עיר האבות, לא נוכל להביא כאן את סיפורו של כל אחד, איך נפל, בחרנו באחד. השנה יהיה זה לוחם יחידת המסתרבים של מג"ב, רב פקד פטריק פרץ פרג. בגיל 28 ניסה פטריק לאלה, ולאחר שנה נולד להם בנם הבכור אילאי. פטריק היה מעורב בתכנון ובביצוע של מבצעים סודיים רבים תוך סיכון חיים גבוה, אך תמיד אמר, אין דבר טוב למות בעד ארצנו. מבצעים אלו תרמו להצלת יהודים רבים. פטריק היה אדם נעים הליכות, אהוב, שקט, מקצוען מעולה, אהב לעזור, ורבים היו באים להתייעץ עמו ולשמוע בעצתו. הימים ימי מלחמת אוסלו, ירי על גילו, טבח המוני של יהודים במחנה יהודה, במחולה, בנתניה, בדולפינריו, בסברו, רצח גנדי, בצרפת.
בצומת המשטרה הבריטית, בבית ישראל בירושלים, בעצמונה תיבנה ותיכונן, בקפה מומנט בירושלים, ובמלון פארק בנתניה בליל הסדר. סוף סוף נזכרה ממשלת שרון למלא את חובתה ולהגן על אזרחי ישראל. החל מבצע חומת מגן. ביום חמישי היה צריך לצאת מהבית בחמש וחצי. אשתו העירה אותו בשש. הוא קם בחופזה, נפרד מאשתו בפעם האחרונה, ויצא למבצע בחברון. היה זה מבצע לחיסול ערבי שרצח יהודים רבים. הערבי נתגלה והחל מרדף אחריו. לפתע נעוטה אש חזקה. הכדורים שרקו סביב כולם. פטריק לבש שכפ"ץ. סנטימטר אחד מהשכפ"ץ פגע בו כדור אחד וחדר לגופו. פטריק הוכרע מכדורי הערבים. הוא הובא למנוחות בעיר הולדותו ומגוריו שדרות. בערב ראש חודש אלול תשנ"ח נרצח הרב אליהו שלמה רענן, זכר צדיק וקדוש לברכה, השם ייקום דמו, בביתו שבאדמות ישי, בסכין מרצח ערבי. במותו ציווה לנו הרב שלמה את החיים בגבורה, באמונה ובקדושה, כאן בעיר האבות. תפילה תזכור מפי חתנו וראש כולל אור שלמה שהוקם ללו נשמתו, הרב ישראל שליסל. נזכור אלוהים את נשמות חיילי צבא הגנה לישראל ושאר כוחות הביטחון ונשמות לוחמי המחתרת ונשמות כל הקדושים שנרצחו על ידי הערבים שמסרו נפשם על קדושת השם, העם והארץ, נפלו במלחמות ישראל לשחרור ארצנו הקדושה ובעזרת אדוני צבאות אלוהי מערכות ישראל הביאו לתקומת המדינה, גאולת העם והארץ וירושלים עיר הקודש ורבו בדמם הטהור רגבי אדמת קודשנו מנשרים קלו, מאריות גברו, מהילחצם לעזרת העם בגיבורים ובהנחילם לניצחון עולם לישראל זכר אגדתם ומעשה גבורתם לא יסופו מאיתנו לעולמים תהיינה נשמותיהם צורות בצרור החיים עם נשמות אברהם, יצחק ויעקב ונשמות שאר גיבורי ישראל קדושיו שבגן עדן ונאמר אמן את הבתים שגאלנו בדמך שלהבת לא נפקיר עד אשר תשוב האדמה לבניה לא נשתוק עד אשר נחזיר עטרה ליושנה בעיר האבות חברון קדיש לעילוי נשמת הנופלים מפי אברהם זרביב אשר ישמרו ויחיו שנכדתו הקדושה שלהבת תחייה השם יקום דמה נרצחה על ידי ערבי שפל והיא רק תינוקת קטנה אוריה ביתו של אברהם ואיציק בעלה ממשיכים בגבורה לגדל ילדיהם כאן בעיר אבותינו הקדושים מתוך אהבה ושמחה ילדה קטנה את החיים לקחו לה
ונגד יורח אמותיה, ומלכותיה, ואסמך וקרא וקרא משיחה. חי יחון ויום יחון, חי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, אמרו אמן. יש אמר רבו מברך לעלם, לעלמי עלמיה, התברר והשתבר והתברר ותרומה והתנשא והתהדר והתעלה והתעלל. שמה דקוצ'ה ועריכו, לעילה מן כל בלחתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, דם אירן בעלמה, ואמרו אמן. יש אמר רבה מן שמיה, חיים וסבה ושורה ונחמה וסבה וקבורה וגאולה וסליחה וכפרה, ורווח והצלה לנו לכל עמו ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו, ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. שיר המעלות והתקווה, הקהל יעבור לדום. עמוד דום. דם טקס, יום הזיכרון,
לחללי מערכות ישראל תשס"ח. תפילת ערבית כעת בבית הכנסת אברהם אבינו. בעוד 10 דקות תתקיים בעזרת השם בבית ביתר שיחתו של